בשעות 10 הערב. החיים של ילדים חולי סוכרת מתנהלים צמוד לזריקות האינסולין האינסופיות. לפני כשנתיים הראינו כאן בחדשות 10 את תחילתו של הניסוי שבו הילדים מחוברים למחשב שעזר להם בפעולות ההזרקה. עכשיו המחקר מגיע לשלביו האחרונים ומאפשר לילדים באמצעות אפליקציה מיוחדת לחיות הרחק מהמחשב כמעט כמו כל ילד אחר. כתבת הבריאות מירי מיכאלי עם הפרטים. לא קל להיות חולה סוכרת, עוד פחות קל להיות ילד חולה סוכרת. אתה קם בבוקר, אתה צריך ישר לבדוק את הסוכר, אם הכל בסדר. זה די מתיש. זה מקפיץ אותך לגיל אחר לגמרי, כאילו אתה חייב להיות אחראי בצורה אחרת לגמרי, אתה צריך לחשוב בצורה אחרת. אבל הילדים האלה הם הראשונים בעולם שהתנסו בשחרור מוחלט מכבלי המחויבות של המחלה, בשלב האחרון בפרויקט הלבלב המלאכותי. המערכת מדפלת לבד ברמות סוכר, את לא צריכה לעשות שום דבר, את מחוברת כבר למשאבה שלך, בעצמה יודעת מה לעשות, אם לתת לך אינסולין, אם להוריד את האינסולין. פרויקט הלבלב המלאכותי בבית החולים שניידר עולה לשלב האחרון והדרמטי ביותר, שעשוי לשנות לא רק את חייהם של הילדים האלה, אלא את של חולי הסוכרת בעולם כולו. הלבלב המלאכותי בא להחליף את החולה בצורך של קבלת החלטות תמידית כל היום, כל הזמן, הוא בא להחזיר את הספונטניות לחיים של החולה. עד עכשיו היינו בשלב של פיתחנו את הטכנולוגיה, בדקנו אותה בניסויים קליניים פה בבית חולים, בכל מיני סביבות מאובטחות כאלה, ועכשיו הגענו למצב שאנחנו נותנים את זה למטופלים הביתה למשך הלילה. מעתה יוכלו החולים להשתמש באפליקציה פשוטה, בטאבלט ובהמשך באייפון, שתנטר את רמות הסוכר ובאופן אלחוטי תשלח את ההוראה על הזרקת האינסולין למשאבה. קצת מלחיץ, מכשיר שיפקח על רמת האינסולין בלי שאנחנו בכלל מתערבים בזה. זה בהחלט מלחיץ. ולכן הפיתוח נעשה צעד אחרי צעד. אנחנו התחלנו עם מחקרים שנעשים בתוך בית החולים, בסביבה מאוד מאוד משגיחה, והגענו לשלב שבו אנחנו מרגישים מספיק בטוח במכשיר כדי לאפשר לו לעבוד 24 שעות גם ללא השגחה. מה שאת צריכה לעשות כדי להתחבר למערכת שלנו, זה ללחוץ על הכפתור, את יכולה לעשות בעצמך? היום הזה מרגש במיוחד בעבור דניאל שקד בת ה-12. תהי ברכה. בהצלחה. דניאל משחקת כדורסל, בדרך כלל זו משימה לא פשוטה עם הסוכרת. הייתי בעיקרון צריכה לקחת איתי תיק מצויד במלא מלא מכשירים. אבל באמצעות האפליקציה החדשנית היא חופשייה. בעיקרון המכשיר הזה עושה את הכל, וגם בעזרת המכשיר הזה ו... המשאבה. וגם אימא שלה. שהיא משחקת המון כדורסל, כפי שאפשר לראות, ו3-4 פעמים בשבוע. כחלק מזה, הרבה פעמים יש לה נפילות סוכר, בעיקר בלילה. אנחנו מאוד מצפים למערכת הזאת שבעצם תפתור אותנו מזה, לישון לילה שלם, זה אחד מהדברים שאנחנו חולמים עליו. הניסוי הוכתר בהצלחה במקרה של דניאל, כמו אצל שאר הילדים. צעד ענק בהקלה על חיי חולי הסוכרת.